שלום חברים, והגעתם לעוד סרטון שלנו. אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ותגובות, ואם אתם קצת עצובים אז תצפו בסרטונים שלי. הערוץ של הנהל טוקה בוקה. אז אנחנו נכנסים לטוקה בוקה. בואו נחפש איפה. בטעות נכנסתי לפה. הופה. אז עכשיו זה אנחנו עוברים. חכו. אז אנחנו נכנסים עכשיו לעשות כאילו לפאי. נו באמת, אני כל שניה נכנסת לדברים. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נכנסים לפאי. אוקיי, אז אנחנו עכשיו נכנסים לפאי. איפה? נכון, שכחתי להגיד לכם. אז בואו איתי על הדרך לפנות הבית. זה הבית. אני אחזור לכם שאני אסיים. אוקיי, אז אני ממשיכה בסדרה. הכנתי דמויות והכנתי בית. אל תתייחסו לרעש שברקע, בכלל לא להתייחס. אוקיי. אני יודעת חברים, לא ממש השקעתי. ולסדרה קוראים ארוחת שישי. קדימה תתארגנו לשישי. טוב אבא, טוב אבא, טוב אבא. אמא תקרא את המלאכתי. בואו. איזה יפה חדר שלנו. כן, נכון, ממש יפה. אני פה. אז אני פה. לא אמרתי לישון, אבל בסדר. פשוט אחלה. זה חדר יפה יש לי. טוב, אולי גם אני לא. אני סתם אתאפר. בעצם למה שאני לא אתקלח? טוב, אני אתקלח. יעשה קצת טיפוח. טוב, אבא תקשיב, אני לא יודעת מה אמור לי, משעמם לי. חכיש. מה את עושה פה? מה יש לך? זאת אני. למה נבהלת? אוקיי. טוב, מה את רוצה? נו, אני רוצה כבר לאכול. מתי האוכל מוכן? תארי את השולחן. יש, אוקיי. What the hell? למה אתם באות בי? אתה בסדר? אוקיי, בואי נמשיך. בינתיים נהיה בסלון. עדיף שגם. כעבור 3 שעות. טוב, צהריים, אני כבר הולך לקרוא.